שוק חופשי. שוק חופשי, חזרנו. בוקר טוב, בועז ארד. בוקר מצוין. ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, ובכל שבוע בעמוד הפייסבוק של התנועה הליברלית החדשה, שאתם מוזמנים לעשות לו לייק ולעיין בו ולחלוק אותו עם חברים, אנחנו שואלים שאלות שעוסקות בסדר היום הכלכלי והחברתי בישראל. בועז, מה שאלנו השבוע? נכון, אנחנו שאלנו קודם כל בכל מה שקשור לרפורמות בשירות ובתגמול הצבאי, האם נכון להוריד את גיל הפטור מגיוס של תלמידי הישיבות, היום הפטור הוא על 24, ובעצם זה מה שהופך לכך שצהל הוא המגייס הראשי של תלמידי הישיבות, כיוון שהוא יוצר מצב שאושתים בישיבה ושיגייסו אותך. זה דבר אחד. שאלנו גם על הגדלת הרמטכ"ל. הגדלת הרמטכ"ל היא בעצם... הגדלת הפנסיה שנתונה בידי הרמטכ"ל, כן. נכון, למעשה זה מין איזשהו נוהג שהשתרש בצבא, שבו הרמטכ"ל יכול להוסיף לשכר הצבאי הרגיל עוד תוספות, דבר שמגדיל בצורה משמעותית ביותר את השכר וגם את הפנסיות, ומנפח את הפנסיות הצבאיות והתקציביות שממילא הם מנופחות לגמרי. נכנה את זה הקופה הקטנה של הרמטכ"ל במשכורת האחרונה של איש הקבע, שגוזרת גם את הפנסיה שלו להרבה מאוד שנים קדימה. אז מאיזה כלי סוציאלי שנועד לעזור למישהו שמתקשה ולהוסיף לו כמה אחוזים לשכר, זה הפך להיות בעצם העלאת שכר גורפת לכל משרתי הקבע בצבא. למעשה 98% ממשרתי הקבע בצבא נהנים מהתוספת הזאת. סטנדרט, פשוט הפך לסטנדרט. בדיוק, שאף אחד לא אישר אותה. וגם שאלנו מה דעת העונים על הדרישה להגדיל את התשלום לחיילי החובה שהוקפאה כרגע. עכשיו, כדאי להבין שהרקע לכל הדיון הזה הוא שבעצם אם במפגשים הקודמים שיבחנו את התוכניות של הממשלה בנושא הרגולציה, בנושא רפורמה בחקלאות, פה אנחנו רואים פשיטת רגל טוטלית. זאת אומרת, אנחנו רואים שירד מעל השולחן הנושא של הורדת גיל הפטור, מתכוונים לאשר בדיעבד את כל תוספות השכר האלה ולהשאיר לרמטכ"ל את האפשרות להעלות את השכר של משרתי הקבע, ובמסגרת השכר לחיילי החובה לא רק שמעריכים, לא הולכים במתווה של הקיצור, אלא גם אף אחד לא מתעסק בתשלום ראוי למשרתי החובה. ואני פותח פה רגע סוגריים ואומר ונגיד שבני גנץ, שר הביטחון, הוא המנצח הגדול באימות הקבוע של שרי הממשלה מול שר האוצר, ואנחנו מבינים את זה אחרי שהממשלה אישרה את התקציב, מפני שבעוד כל האחרים, אתה יודע, ספגו רפורמות או קיצוצים או העלאות מינוריות, הוא הוריד את אנשי האוצר על הברכיים, ויכול להיות שככה זה כשיש לך יותר מנדט דאטים, גם לשר האוצר וגם לראש הממשלה. נכון, זה גם זה, וגם נראה שכאן בקואליציה הבלתי אפשרית המיוחדת הזאת נוצר מצב שבו גנץ הגיע לקבל את כל מה שהוא דורש. הבעיה היא בדרישות שלו, הבעיה היא שהדרישות שלו עומדות בניגוד לכל דוחות מבקר המדינה. הוא רמטכ"ל לשעבר, הוא שייך לגילדה הזאת, הוא שייך למפלגת צה"ל, הוא מקדם את האינטרסים של קבוצת הלחץ שאותה הוא מייצג. אני חושב ש... אתה יודע, כמו שלא צריך לבוא לחקלאים כשהם מנסים לצ'פר את עצמם, גם שר הביטחון מצ'פר את החברים, זה בסדר, אבל למה אף אחד לא עמד מולו? נכון, ואנחנו רואים באמת שגם לא עומדים מולו, וגם הציבור לא לגמרי מבין מה המשמעות של הדברים. ואיך הוא יבין? לא הרי אין שקיפות, כן. אפילו, אתה יודע, אולי נכון. ההישג הכי גדול של בני גנץ בתוך הדבר הזה, זה שהוא עצר שוב את החשב המלווה שיש לכל משרד ממשלתי, אבל לא למשרד הביטחון, ואנחנו אפילו לא יודעים מה עושים עם 70 מיליארד השקלים, או 50 וקצת מיליארד הנטו שאנחנו נותנים לתקציב הביטחון בכל שנה. נכון, התקציב לא שקוף, זה עולה מדוחות מבקר המדינה. המבקר בדוח האחרון שלו מציין שגם לא נעשו חישובים אקטואריים, אף אחד לא מסתכל על המחר. מוכנים, זאת אומרת, זה צבא עם מדינה במובן הזה, שמבחינתם אפשר לשלם, זה כמו המלך שתחלק מתנות למתינה, ועל חשבון הציבור שישלם בעתיד, כאשר החשבון הזה הולך ונתנפח. ובאמת, אם מסתכלים על הנושא של הגירעון האקטוארי של מדינת ישראל, אז מערכת הביטחון אחראית לבערך 40% מזה, זאת אומרת היא כבר תפסה את הנתח הגדול ביותר של הגירעון.
הגירעון שמדינת ישראל צוברת בעתיד, ונאלץ לעמוד מול החובות האלה ולשלם. אז בוא, אז בוא נשאל, מה אמרו כל הגולשים הרבים בעמוד הפייסבוק של התנועה הליברלית החדשה, אחרי שהם קראו, אחרי שהם הבינו, מה הם אומרים? קודם כל, יש לנו 83% שחושבים שצריך להוריד את גיל הפטור, ולשחרר את תלמידי הישיבות לשוק העבודה. קודם כל, זה יקנה הרגלי עבודה, זה יכניס אותם להיות אזרחים יצרניים, זה ישפר את מצבם הכלכלי, וכולם מבינים שזה לא הגיוני גם לא לגייס את תלמידי הישיבות וגם לממן אותם במקביל, וגם להפוך אותם בעל כורחם לבלתי יצרנים בשוק העבודה, ואם הם עובדים הם צריכים לעבוד בשחור. ונגיד שזו העמדה המקצועית בסופו של דבר, וחוץ מאשר אולי כן. לקרוץ לשותפות קואליציוניות עתידיות, לא ברור פה כל כך מה שר הביטחון עושה, מה לגבי שאר השאלות? נכון, לגבי הנושא של הגדלות הרמטכ"ל והמשמעות של התוספת, אנחנו ניסינו לתת לאנשים להעריך מה המשמעות של הנזק של הגירעון האקטוארי, ובאמת 66% מבינים שמדובר פה על 336 מיליארד שח בגירעון, ו-40% מכלל הגירעון האקטוארי של ישראל. זה היה ככה ניחוש כלכלי, אבל זה כנראה שהגולשים שלנו הם מאוד משכילים בתחום ומזהים את המשקל הגדול של העניין. והשאלה האחרונה ששאלנו הייתה, מה דעתך על הדרישה להגדיל את התשלום לחיילי החובה? זה אנחנו יודעים מכלל הסקרים שערכנו לאורך השנים, שיש דרישה גדולה בציבור לתגמל את חיילי החובה, ובאמת האנשים כאן מעל 80% רואים את זה כחוב מוסרי וכלכלי, לשלם את המיטב שאפשר ואת המקסימום שאפשר, וזאת תמונה די ברורה לאורך כל הסקרים שלנו. כן, ואת זה אנחנו עושים בכל שבוע יחד עם התנועה הליברלית החדשה בעמוד הפייסבוק שלכם, ולמי שמשתתף ולמי שלוקח חלק יש גם הזדמנות מצוינת לקבל חומר קריאה איכותי, נכון בועז? נכון, אנחנו השבוע אנחנו נשלח לכל מי שיענה לסקר, אנחנו נשלח את הספר כיצד לסיים את גיוס החובה, ספר שגם דרור לוי הוסיף לו מאמר, וגם תת-אלוף ודוקטור ששום חדד, שאגב היה אחד האנשים שליוו את ועדת לוקר. נגיד, היועץ הכלכלי של הרמטכ"ל לשעבר. נכון, נכון, שהוסיף שם חלק. איש מעומק המערכת, כן. נכון. אז הספר הזה יישלח לכל מי שהוא יוענק, לכל מי שיענה לסקר, ואתם מוזמנים להצטרף, הסקר פתוח. בועז ארד ממייסדי התנועה הליברלית החדשה, תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה ובוקר טוב. אבל אנחנו מתחילים עם חידוש